הברכה. כבוד הרב. קדושת החיים. בית החולים. בשני. שימשיך לעבוד על המשמר. הוא פורץ את דלת פתוחה, כי פה ההנהלה גם מאוד מאוד מעוניינת בקדושת החיים, ובהלכה, ושיהיה הכל על פי הלכה, אז במילא יש לו מצד אחד חיים קלים. הוא פורץ את דלת פתוחה. בבקשה, כבוד הרב. עוד מעט כבר ערב טוב. יש... אני מתו שאני משנה קצת את מה שהתכוננתי לדבר בעקבות הדברים ששמענו עד עכשיו. אני הרגשתי פה איזה חוסר במה שדיברו, וזה בעצם הנושא, חבר של דוקטור רוטשילד לא נמצא, שהוא הקים את הבית חולים, שזה יהיה בית חולים שיפעל על פי ההלכה. אני רוצה להסביר דברי רב שלוימר רוטשילד שאמר קודם, שהבית חולים הזה הוקם בין טריאז של תל השומר, בלינסון ואיכילוב, וזה היה בוטיק של הבית החולים. אולי זה גם נכון, אבל לא בעיקר. בעיקר הבית חולים הזה שפועל על פי ההלכה, שכל דבר ודבר שנעשה אמורה לעשות, אמור להיות לפי ההלכה. גדולי ישראל שעומדים בראש ועד ההלכה, הרב ווזנר שליטה, אמר לי פעם, הוא אומר לי, למה אני כל כך דואג, אני כל כך אכפת לי מבית החולים? הוא אמר לי, כי זה בית חולים שפועל על פי ההלכה. וזה מה שאכפת לי. אבל אני רוצה להסביר על זה, אני רוצה להסביר, דוקטור רוטשילד הגיע. אני רוצה להסביר, אני מסביר מה שאתה עשית, דוקטור רוטשילד. אני רק רוצה... לא, לא הסבירו את זה עד עכשיו. יש... כתוב בפסוק, חסד לאומים חטאת. למה חסד לאומים חטאת? זה כאילו חסד שעושים העמים זה חטאת. זה חטא. ועם ישראל לא עושים חסדים. ולמה זה חטא? התשובה היא שהשאלה למה עושים חסד. אם אדם עושה חסד כי ככה הוא חושב שצריך לעשות, אז ברגע שהוא יחשוב, בוא ניתן דוגמה, חולה הוא כבר לא מתפקד, אין לו איכות חיים, אז ברגע שהוא יחשוב שלא צריך, אז הוא אומר אותו, נהרוג אותו, למה לא? צריכים לעשות לו חסד, מה שנקרא מתת חסד. חסד לאומים חטאת. אנחנו עושים את החסדים כי ככה ציווה הקדוש ברוך הוא. אנחנו עושים את זה בתור מצווה. כשאנחנו עושים את זה בתור מצווה, אנחנו ממחד האחיות, שאני, גם הרופאים כמובן, אבל אני שומע אנשים באים אליי ואומרים לי כל הזמן, איך החיות מטפלות פה, אם נשמה, אם הכל טוב וזה, למה? כי הם עושים, עושות את זה, כי ככה התורה צפתה, כי ככה הקדוש ברוך הוא רוצה. אז כשעושים את זה מפני שהקדוש ברוך הוא רוצה, אז זה נראה אחרת לגמרי. זה בלי חשבונות אישיים, בלי חשבונות של הבן אדם, זה הכל בלי חסד נטו. זה חסד נטו. וזה בעצם האסנס, התמצית של בית החולים, שהבית חולים הזה זה פועל על פי ההלכה, על פי רצון הקדוש ברוך הוא, ושזה גדולי ישראל שעומדים מעלינו, הם תומכים ועוזרים, ומודדים את דוקטור רוטשילד, מודדים את שלמה רוטשילד, מודדים את הרב גרשון לידר, את כל העושים, את כל הפועלים. למה? כי הבית חולים הזה עושה על פי חטא, על פי התורה. כל המצגת, כל המצגת שראינו קודם, זה הכל על פי התורה. מה אני מתכוון? אחד הדברים הראשונים, או בעצם הדבר הראשון שבית חולים פועל על פי ההלכה, זה רפואה טובה. רפואה טובה להשיג, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. זאת אומרת, המטרה של בית החולים זה באמת לשמור הלכה, ודבר ראשון זה הרפואה הכי טובה. כמה שיותר תחומים, כמה שיותר פרופסורים או רופאים הכי טובים. זה בעצם ההלכה. וגם הנשמה. הנשמה שזאת אומרת, אם אומרים שאחות, אם כתוב בהלכה שמותר לחלל שבת בשביל יישוב דעת, יישוב דעת של חולה או של, של, של יולדת, זה מותר לחלל שבת, שזה בעצם המצווה המרכזית שלנו. מותר לחלל את זה בשביל זה. זאת אומרת, רואים איך שהתורה מחשיבה את השירות, את השירות. ולכן כשיש שנת שירות שנה הבאה, זה על פי התורה.
וזה מה ששלמה רוטשילד התכוון להגיד, שירות, הוא שכח לעשות.